אהלן לכם, ברוכים הבאים אל זה המקום ואל זו השעה. אז תוכניתי הראשונה כאן בגלי צהל עשיתי בערב ראש השנה לפני 3 שנים, אז אפשר בהחלט לומר שאנחנו חוגגים כאן היום יום הולדת, וזו הזדמנות טובה לומר לכם, מאזינים יקרים ומאזינות יקרות, תודה גדולה על ההקשבה ועל התגובות החמות. זה גם הזדמנות להגיד תודה ללהקת קלקסיקו על הקטע הזה שנקרא לטינה דאב, שפותח ומסיים את התוכנית, מלווה אותנו כבר 3 שנים. ואני באמת שמח שיש באפשרותי להנעים בצהרי יום שישי את זמן הקניות והכנת התבשילים לקראת שבת עם מוזיקה מובחרת מהעולם כולו. אני מוכיר את הזכות הזאת שיש לי לעסוק כאן בנושאים מגוונים, ציפורים, פרחים, אוטובוסים, כוכבים, אלבומים, משוררים, ולגלות מחדש ביחד איתכם את העולם המופלא הזה שאנחנו חיים בתוכו. אני מקווה שלקראת השנה החדשה, ענן האבק הצהוב הזה שנחת עלינו ילך וישקע, והאוויר יצטלל ויתבהר, אז תכלה שנה מעוננת וכבדה, ותחל שנה מוארת קלה כנוצה ושמחה כקלה ביום חופתה. שתהיה לכולכם באשר אתם, כאן, שם ומעבר לים, שנה מתוקה כתפוח בדבש. בוסם לימון ניצת התפוח, גשם הלך וחורף עבר. ומיידי לך זו האיגרת, נישאך קלה אל גני. גן לך לבנה ענבת וצמרת, ריח תפוח עודם שני. של טל לבשו השדות, כבר הקדימה לנו השמש, ובגדינו יין אדום. ומידו סדעי בשמיים, מלך ידי בשורת האוויר. נלסדך קלה על פנתיים, מי אל גני אותך מי ישיר. תם החורף, שחר חדש הקיץ הביא. שובי אלי גינך ציפורת, שובי צביעה אל ארץ הצבי. ומי יביא לך זו האיגרת, נישאך קלה אל גני. גן לך לבנה ענבת וצמרת, ריח תפוח עודם שני. היי ליי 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 lay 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 la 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 הפרברים, ריח תפוח ועודם שני. היום הזה ממש הוא יום פטירתו של יוסי אלפנט לפי התאריך העברי, ושוב מתכנסים אצל קברו בקריית שאול בני משפחה וחברים קרובים. עץ הפיקוס הענק שצמח על קברו הולך וגדל, והנוכחות שלו עדיין כל הזמן באוויר. רק השבוע בחדר החזרות גילי סמטנה ואני נזכרנו שוב ברגעים הבלתי נשכחים ההם של השנתיים הצפופות והדחוסות האלה של הפליטים ומאמי ומסע הופעות באמריקה. שנה חולפת ועוד שנה, והזמן נוסע כפי שיוסי כתב, כי זה מה שזמן אמור לעשות. ואנחנו כאן לקראת השנה החדשה מקווים שסוף סוף תצא השמש אחרי שנה שעברה עלינו שהייתה למען האמת קצת חשוכה, ואנחנו מחכים לשמש כמו יוסי מחכה לשמש. בחלום בהקיץ התעוררתי מנוח ושרנו בי
גדולה, רק צריך בלגוע, קופצצה באוויר במהירות, וזה די מדכא להביט בימים נושרים. אין דרכים אפורים, עוברים כי עוברים. נחכה יאללה, יאללה, שתגיע כבר השמש ותזרח עלינו. אלה הם ימים שנוהגים בהם לומר סליחות אחרי חצות הלילה או השכם בבוקר, ונהוג לתקוע בשופר כל בוקר אחרי תפילת שחרית, וכל השופר אמור להרעיד ולעורר את הלב, ויש איזו תכונה, תנועה באוויר. אפשר כבר להריח את הסתיו, התחדשות, שינויים, תמורות, משאלות ותקוות. אבל מה בעצם עומד מאחורי כל העניין הזה? מה מסתתר מאחורי המסכה? מהי העבודה הפנימית שאנחנו אמורים לעשות בימים האלה, מראש חודש אלול ועד ליום שמיני עצרת, שמחת תורה, רצף זמן מדיטטיבי של 50 יום, פחות או יותר, שמעביר אותנו מהקיץ אל החורף, משנה אחת לשנה חדשה. יש לזה ודאי כמה וכמה רבדים ומשמעויות, אבל כרגע אני מרגיש שהעניין הבסיסי הוא קריאה להתעוררות. כן, אנחנו כאן עורכים לרגע, ופשוט לשים לב אל העובדה הפשוטה, אך הנשכחת, שחיינו, דמויי החלום, חולפים מהר, מהר מדי.
ולא תמיד אנחנו שמים לב אל הנשמה. לא תמיד אנחנו שמים לב לעובדה שאנחנו בעצם חיים על קרון רכבת שנוסעת בדרכה אל התחנה הסופית, או בעצם לא ממש סופית, כי כל סוף הוא גם התחלה של משהו חדש. כשיונה בורח מיפו, הים סוער, כל המלאכים מתפללים וזועקים, ורק יונה יורד אל בטן האונייה וישן. בא אליו רב החובל ואומר לו, מה לך נרדם? ואומר הגאון מבילנה שיונה הזאת נשמת האדם שצריכה להתעורר. בן אדם, מה לך נרדם? בביצוע של ארז יחיאל. Yeah.
שמעתי פעם מהרב יואל בן נון, שלא כמו בשנה האזרחית שנגמרת במכה אחת חדה, מה שנקרא בלשון הקולנוע קאט, אצלנו השנים שלובות אחת בשנייה כמו שרשרת. שנה אחת יוצאת בפייד אאוט והשנייה נכנסת בפייד אין, ויש ביניהן חפיפה מראש השנה ועד יום שמחת תורה, שבו אנחנו מתחילים לקרוא את התורה מבראשית. בבית הכנסת השכונתי שלנו, אל יוסף, התפילה במשך כל השנה היא על פי הנוסח האשכנזי. אמנם זה יכול להשתנות לפי החזן ובעל הקורא, כי הקהילה, תודה לאל, מגוונת, פתוחה לכל סגנון של כל עדה, ויש אצלנו לפעמים שבתות שאפשר לשמוע קריאה בתורה בסגנון ספרדי, אשכנזי, תימני ומרוקני, שתבח שמו. אבל מה, כל זה משתנה כשמגיעים הימים הנוראים, ואז מתעורר בלב הספרדי הגעגוע אל הפיוט של בית סבא. והמתפללים הקבועים בני עדות המזרח, כמו לי למשל, היו הולכים לחפש את הנוסח המוכר בבתי כנסת אחרים. אבל לפני 3 שנים פחות או יותר, כשהבנו שיכול להיות שלא יהיה מניין בחגים בגלל הסיפור הזה, שאלנו את אהרון היקר, זקן בית הכנסת, האחרון שנשאר מהמתפללים האשכנזים הוותיקים שיבדל לחיים ארוכים, שאלנו את אהרון אם נוכל להתפלל בנוסח ספרדי בראש השנה ויום הכיפורים, והוא אמר שבוודאי העיקר שבית הכנסת לא ירק ועצוב. אז אם מישהו מכם מזדמן אל שכונת אל יהודה ערב ראש השנה, כשהשמש שוקעת, באוויר יש שקט האון וציפייה ותחושה של התכנסות, כוכבים ראשונים מתחילים לנצנץ בשמי ערב סגולים, מי שעובר שם באזור מוזמן בשמחה לבקר בבית הכנסת אוהל יוסף שברחוב המלך יוסף, ולשמוע את הפיוט אחות קטנה בסגנון הספרדי ירושלמי. קטנה בביצוע של אנסמבל שחרית, וזה רק הבית הראשון, יש עוד הרבה בתים. את ההמשך אני מציע לבוא לבית הכנסת בערב ראש השנה ולשמוע את הפיוט הנפלא הזה שאומר בסוף כל בית תכלה שנה וכללותיה, אבל בבית האחרון תחל שנה וברכותיה. הפיוט הזה שפותח את תפילות ראש השנה ואת השנה החדשה
מלווה אותנו כבר הרבה מאוד שנים. הוא חובר במאה ה-13 על ידי הרב המקובל אברהם חזן מגירונה שבספרד, שרמז את שמו בראש בתי הפיוט. רבי אברהם חזן מגירונה היה תלמיד חכם שהשתייך לחוג חכמי תורת הסוד בגירונה, שבאותם ימים הייתה מרכז רוחני חשוב שבה פעלו בין היתר רבנו יונה מגירונדי בעל ספר שערי תשובה, רבנו זרחיה הלוי בעל מנורת המאור שחביב מאוד על התימנים, אליהם מיד נגיע, ובראש החבורה הקדושה הזאת הרמב"ן. והיות שבשכונת אל יהודה בסמוך אל בית הכנסת שלנו עומד בית כנסת תימני, והשכנות טובה ונעימה, אנחנו חולקים איתם חצר משותפת וגם זוכים לקבל מהם בכל שבת בסעודה שלישית סלט ירקות עשיר עם צנון מרוסק בפומפייה דקה. אז אנחנו נביא כאן עכשיו למען שלום השכונה והשכנות הטובה את הנוסח התימני של אחות קטנה בביצוע של חיים חג'בי. אחוז גוונו תפיל לו זהו עורך גוונו תפיל לו זהו אלינור אבונו למה חלו זהו תכלה שונו וגיל לו זהו Rabbi Nizanah
kala za תחל שנה וברכותיה. יש עדות על כך שגם חסידות אשכנזית הייתה נוהגת לשיר את הפיוט אחות קטנה. אמנם לא מצאתי הקלטה, רק את העדות של אביה של המשוררת מיכל גוברין, פנחס גוברין. הוא נולד בעיירה שפיקוב שבאוקראינה, עלה לארץ בשנת 1921, והיה ממייסדי תל יוסף ומראשוני עין חרוד. מיכל גוברין מספרת שהמסורת החסידית הייתה חלק מהחיים בבית משפחת החלוצים שבה גדלה, למרות שזה היה יכול להתפרש כחתרנות נגד הרעיון הציוני, זה מסתבר לא הפריע להם. לשמור על ניגונים ומסורות חסידיות, מבחינתם השילוב הזה בין חלוציות ציונית למסורת חסידית היה טבעי ומתבקש. וכך סיפר פנחס גוברין. הרבי הזקן משפיקוב, רבי מוטל לבית סקווייר, שהיה נכדו של רבי איציקל, לא היה מתפלל לפני עמוד אלא שלוש פעמים בשנה, בתפילות מיוחדות, בניגון מיוחד, שהרבי היה אומר עליהם שהוא מושך אותם מבית צ'רנוביל, וייתכן שגם באים משולחנו של הבעל שם טוב, וקראו לזה הניגון הקדוש. תפילה אחת היה שר לפני תפילת מעריב של ראש השנה. הוא היה יוצא מחדרו, שהיה ליד אולם בית הכנסת הגדול. כל בתי הכנסת בעיירה היו מתרוקנים, וכולם היו באים במיוחד לתפילה הזאת לשמוע את הניגון הקדוש. אחות קטנה, תפילותיה, אורחה ועונה תהילותיה. אל נער, רפן עלה למחלותיה, תכלה שנה וכלילותיה, תחל שנה וברכותיה. לקראת המעמד הזה מספר גוברין, היה האולם מלא וגדוש, כל האולם בעצמו והמסדרון והכיכר מסביב ואפילו המאפייה למצות שהייתה מסביב, כולם היו מלאים. אנשים ישבו על החלונות ועל הרצפה והיה דוח הקרב. הרבי היה חלוש וקולו היה שבור והוא היה מתפלל בשקט, אבל הייתה כזאת דומיה ששמעו מעופו של זבוב. הרבי היה אומר קטע והקהל היה אומר את הקטע אחריו, זה היה כים רועש וגועש. שאימה ופחד היו נופלים, ואני הקטן הייתי נדחק מרוב פחד לרגלי אבא, מסתתר ורועד. עד היום נשארה בי התחושה הזאת, אומר פנחס גוברין. וכשהרבי סיים את התפילה, את הניגון הקדוש, היו כל באי בתי הכנסת האחרים מתפזרים, וכאן היה נשאר קהל רב. הרבי היה פורש לחדרו, והחזן של הרבי, ששמו היה רבי מוטל, היה ניגש לעמוד, וכולם ידעו, ראש השנה מתחיל. חפץ חיים אוהב ימים, אוהב ימים לראות טוב מי Oh, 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 oh
חווה אלברשטיין, הופעה חיה בבית הכנסת הגדול של ברלין. אנחנו עם שני שירים של מיכל גוברין. הראשון נקרא סליחות. יום השנה למותה של אמא נשלף מתוך הזמן, אדום כשחלת הערב היורד לאט. בין שלהי קיץ ובחרות הסתיו יברא הזמן מחדש. ובינתיים תרווה הלבנה סליחות ותתמעט. קולה של אמא המזייף בשירה מקים את המעורר לסליחות לבית הכנסת של הרמה. מה עורר בה בנעוריה על משכבה? מה הקים בה מי שנמחק? ומה מעוררים בי פעמיה החוצים את נהר השתיקה המשחיר בעמק? מה הקול המזייף חורק בקוצים? מקים משברי ים קדמון שלחשו כאן פעם? רחב על סוף, סליחה, על סף הסוף והראשית. חרמש הכסה הולך ודק, והחשש גובר. האם יפילו השופרות את החומה? האם תפתח העיר הנצורה את רחובה? האם בחובה מחכה רחב, מצילה וניצולה? בחלונה מלבינה תקוות השני כלשון של זהורית, וגרגרי הרימון שבקערתה זוהרים כאקדח. באצבע זהירה היא מונה אותם, אחד, אחד ואחד. ואז, כשיקבו עגלי האודם, האם גם השנה תיפתח? רחב? וזאת מורי נהדר, אגד עליך. ומי הוא זה בכל קדמה?
אגד אלך, בהשראה של לחן פרסי עממי. מורי נהדר, היא נולדה באיספיאן שבאיראן ועלתה לארץ עם משפחתה בעקבות המהפכה האסלאמית ועלייתו של חומייני לשלטון. אני שמעתי אותה לראשונה לפני למעלה מ-10 שנים בהופעה של אנסמבל איספיאן שמונהג על ידי נגן הסנטור מנשה ססון, אנסמבל שמנגן בעיקר מוזיקה פרסית קלאסית. ומאז מורין עולה, פורחת ועושה דברים נפלאים. גם הקטע הבא שנשמע כמו הקודם לקוח מאלבום הפיוטים שהוציאה לו מזמן שנקרא ישנה בחק ילדות. זהות כותב המילים לא ידועה, הלחן הוא של מורין עצמה, וזה ממש מתאים ליום הזה, יום השישי הזה, שבת, ערב שבת פרשת ניצבים, ערב ראש השנה. חון תחון על בניך לך שווים, ובפחד לפניך ניצבים, יראים את יקראו לדין, כי על כן באו נכאבים. Bye.
איי, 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 מורין, מורין, ממש נהדר. הרב מנחם פרומן זצ"ל סיפר לי פעם שאבא שלו אמר לו, אם אתה מאחר לבית הכנסת בתפילת שחרית, ואין לך זמן לקרוא את סיפור העקדה שבפתיחת התפילה, תאמר רק את הפסוק, וילכו שניהם יחדיו, ותחשוב עליי ועליך. תחשוב על זה שהאבא הולך והבן הולך בעקבותיו. הרב מנחם אמר לי את זה אחרי ששמע את הביצוע שלי לפיוט עת שערי רצון, הפיוט ששרים הספרדים בראש השנה בתפילת שחרית לפני תקיעות השופר. הפיוט מתאר את סיפור העקדה ומפרט את כל מה שסיפור התורה הלקוני חוסך מאיתנו. דברים שאברהם אומר לשרה לפני היציאה אל הדרך, השיחה רוויית המתח בין אברהם ליצחק, אפילו שאלתו המעט צינית של יצחק לאבא שלו, האתה ביום זה דתך שוכח, והפנייה קורעת הלב של יצחק לאמו שרה. שיחו לאמי כי ססונה פנה, הבן אשר ילדה לעת 90 שנה, היה לאש ולמאכלת מנה. הרב מנחם אמר שהתרגש לשמוע שבהקלטה הזאת שאני עשיתי, היא נפתחת בעצם בהקלטה הישנה שפעם הקלטתי את אבא שלי, יעקב זכרונו לברכה, בטאפ נייד. הוא אמר לי, הרב מנחם, אני לא יודע אם חשבת על זה, אבל בהקלטה שלך, האבא שלך הולך, ואתה הבן הולך אחריו. הוא באמת, כמה טוב לאבא ובן ללכת שניהם יחדיו, וכמה קשה לאבא ולבן כשדרכיהם נפרדות. את הפיוט הנשכב הזה, את שערי רצון, עוקד והנעקד והמזבח, חיבר רבי יהודה אבן עבאס, שחי במאה ה-12 במרוקו. אומרים שייתכן וכתב את הפיוט בעקבות טרגדיה אישית שפקדה אותו. בנו שמואל, בן ה-18, התאסלם, ואף כתב ספר שנקרא השתקת היהודים, בו הוא מנסה להפריך טענות בסיסיות של חכמי היהדות. במשך כ-4 שנים הסתיר הבן את האמת מאביו, עד שלבסוף יצא מהארון, ובמקרה הזה מהארון הספרים היהודי, והצהיר בגלוי על העובדה שהפך להיות מוסלמי. אני יכול לתאר לעצמי את הכאב הנורא של אבן עבאס, את הרגע בו הבין שהוא ובנו כבר לא הולכים שניהם יחדיו. ואולי הכאב הזה היה פחות נורא אם הבן היה עוזב את הדת, כמו רבים בבני דורנו, שוודאי גרמו עוגמת נפש להוריהם שומרי המסורת, אבל הם לפחות לא המירו את דתם לדת אחרת, כשמואל בנו של אבן עבאס. ויש גם מצב הפוך, אבא חילוני שבנו חוזר אל היהדות, וגם כאן יש תחושת ניתוק והתרחקות, וצריך מאוד מאוד לשמור על הקשר הטוב, שלא ייפרם ולא ייפגם חס ושלום, כי גאולתנו תלויה בזה שלבבות, האבות והבנים ישובו לפעום יחד. וילכו שניהם יחדיו. בשלב מסוים בחייו, בעקבות מלחמות במרוקו, עבר רבי יהודה אבן עבאס להתגורר בחלב שבסוריה. יום אחד יצא למסע אל העיר מוצול שעל גדות החידקל, שם התגורר הבן שמואל, הבן שהתאסלם. אני לא יודע אם המרחק הפיזי בין שתי הערים גדול, אבל המרחק הרוחני בין האב לבנו באותה שעה היה עצום. אולי האבא קיווה שבפגישה פנים אל פנים יצליח לשכנע את בנו לחזור בו ולחזור הביתה. אני יכול לדמיין אותו הולך לבד בדרך, מחלב למוצול, ליבו מלא חששות, כאב ותקווה. אולי יצליח לשכנע את הבן העובד. למרבה הצער, אין לסיפור הזה סוף טוב כמו בפיוט המתאר את סיפור העקדה התנכי. רבי יהודה אבן עבאס נפטר בדרכו למוצול ולא זכה לפגוש את בנו. אבל לנו הוא השאיר את אחד הפיוטים המופלאים ביותר שנכתבו בשפה העברית. אמר לשרה כי חמוד איך יצחק גדל ולא למד עבודת שחק אלך ואורב הוא אשר אבל אל תרחק ענה
שיחו לימי, כי ששונה פנה, ואת המשך הפיוט הנפלא הזה אפשר לשמוע גם בבית הכנסת, בשחרית של ראש השנה. ואני רוצה כאן להיפרד מכם, לומר תודה רבה לנטלי מתוקו על ניהול ההפקה, לרן לוי על הניהול הטכני. אנחנו ניפגש כאן בלי נדר בשנה הבאה, ובינתיים אני מאחל לכולכם באשר אתם שם, שבת שלום ושנה טובה, מבורכת ומתוקה. סלמת. Let me take care of it, it's your baby.